בדיוק, אז חברים, מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר, גם אנשי הזום, גם אנשי הכיתה. שהרצאה פוגשת כל אחד ואחד מכם בזמן שבו הוא רוצה לנכוח בה. יש הרבה ראש פתוח, שאנחנו מצפים, אבל גם לא נתאכזב. אם לא, נצא פה בני אדם קצת שלמים יותר, בסדר? עגולים יותר, עם ידע שלא היה לנו לפני כן. אני יודע. בגלל זה אני מנסה למתוח את הקו ככל האפשר, ולא מה לעשות, לא ללמד מתמטיקה. כל דבר ולא זה, אתה מבין? בגלל זה אמרתי, אנחנו יצאים פה פתאום עם דברים שלא חשבנו עליהם קודם. לא ראינו את זה, אבל לא הסתכלנו על זה ככה. זה היה לנו מתחת לאף, אבל אף סתום ולא הרחנו. עכשיו זה אחרת. אז אני מזכיר לכם בקצרה, מה דיברנו פעם קודמת, כי את כל הבנייה לעשות עם מסריח, עם כל המלבנים שעשינו יפה, ואז אגיד לכם מה אני רוצה שנעשה היום, ונעשה את זה גם. נציב מטרות ונעמוד בהן, בדרך כלל זה נחמד. אז תזכור, תדע לנו את המושג של אינטגרביליות, בסדר? עבור איזושהי פונקציה F שהיא חסומה בקטע AB, הגדרנו את מושג האינטגרביליות לפי רימן. תזכור, מדי פעם אני כותב הרבה, אני צריך לכתוב, שהכל מסוכם בעיניי. לפי רימן, מה זה אומר תכלס אינטואיטיבית שיש מתחתי השטח? שטח שאפשר לדבר עליו ולחשב אותו, לפחות לדעת שהוא קיים. יש שטח בינה לבין הציר, בינה זה הגרף, הציר זה ציר ה-X. הדגשנו גם שהשטח שלו מגדירו בשטח מה שנקרא שטח מסוון, כלומר אם מתחת לציר זה בעצם מינוס, ואז הם מתקזזים. הערה שגם נראה לנו פעם קודמת, זה אומר שאם אני רוצה אשכרה לחשב את השטח ממש, במובן הפשוט שלו, אני צריך לעשות אינטגרל של הערך המוחלט של הפונקציה, בסדר? וניגע בנקודה הזאת לממין בחינה במרכאות יותר תיאורטית היום, זה היה תרגיל לחשב שטח. קודם נעשה, זה דברים שהוא בבית ספר באופן נראה לי משביע רצון, אולי בתרגול הזה אחד, דברים אחרים שרוצים להספיק כאן ובתרגול. פורמלית מה אנחנו עושים, השם ירחם, ראינו את זה שבוע שעבר, חקנו, מחלקים את השטח לאיזושהי חלוקה, כן? את הקטע, סליחה. לתתי קטעים. מה הצורה xi פחות 1, עד xi. בעזרת איזושהי חלוקה. בעזרת איזושהי חלוקה. p או whatever. x0 הנקודה a ואז x1 וכן הלאה עד איזשהו xn, בואו נשאול את זה מפורשות, a זה x0 ואז x1 גדול יותר וכולי, אנחנו מגיעים לאיזשהו xn שזה b. בכל תת קטע אנחנו בוחרים איזושהי נקודה מסוימת, פה עליי בין 1 ל-n, בוחרים איזושהי נקודה CI בקטע ומקבלים בחירת נקודות, רק קראנו לקבוצה הזאת, נקרא לה C, C כזה New Average, C1 וכולי עד CN. זה נותן לנו מלבנים, F של CI זה הגובה, אורך של הקטע זה בסיס המלבן, כל זה התספורת, סכום רימן של F המתאים ל-P ו-C הוא הסכום הבא, אמרנו לך סימון SR, יעני סכום רימן של F ו-P ו-C. זה גמרה ציירת מאחד עד N, FCI כפול xi פחות xi פחות 1, שאמרנו צבע אחר אפקטים שמישהו עדפה לצבע כחול, אוקיי. מה? סתם מי שיצטרף מהזום הוא לא אמר איזה צבע אתה רוצה אחי? אנשי המסיבה בבית דלתא xi, ככה סימנו את זה. שוב, סכום שטחי המלבנים זה קירוב לה במרכאות שטח האמיתי. עכשיו, פורמלית, F אינטגרבילית, בואו נרשום אינט עם קו למעלה,
אם, וניסחנו את זה כבר, בוא נעשה את זה ככה בראש, סדרת חלוקות. PM המקיימת, למדה PM שואף ל-0, כבר נזכיר מה זה, ולכל סדרת בחירות נקודות. CN סכומי נירמן שואפים כולם לאותו הגבול. סיק נקודה, בואו נזכיר שלמדה PM הוא פרמטר החלוקה, כלומר אורך הקטע הכי גדול. זה ממש קצרה, אבל זה בא לקחת את זה כבר 5+ דקות. התיאור של הבנייה שעשינו בפעם הקודמת, עשינו ביחד, צריכים לתחום מה לעשות, עניתם דיון פעיל בכיתה, אפקטים! ואמרנו שאם הגבול הזה קיים, באמת לכולם, ואינטגרבילית, אנחנו מסמנים אותו בתור האינטגרל עם A ל-B וקוראים לו אינטגרל מסוים. שוב, ספוילר ענק, שפוילר חצוף, אנחנו יודעים שזה F גדול, פחות F גדול, אבל אמרנו שאין שום סיבה נראית לעין, גם היום לא תהיה, אבל זה רק הרצאה 6. מחר, אז פחות מחר. למה זה קשור ל-F גדול? כמו שאני אמר את המשפט, אבל אם הפונקציה באמת אכן זהים, כולם זה לזה, לא משנה איזו חלוקה, איזו בחירת נקודות. עשינו שבוע שעבר שתי דוגמאות, אחת שבהן זה קרה, פונקציה קבועה מאוד פשוט, השנייה פונקציה דיריכלה, שבה זה לא היה אותו דבר, גם היה בסך הכל יחסית פשוט. אנחנו מסמנים אותם. באופן הבא, קוראים לזה האינטגרל המסוים, ואנחנו חושבים על זה כעל השטח של בין הפונקציה לבין הציר, שוב השטח המסומן, כלומר אם זה תחת הציר זה מינוס, וזה עלול להתקזז, כמו שציירנו אז מהשבוע שעבר את סינוס או משהו כזה. שוב אני מזכיר את הספוילר, למרות שאנחנו עדיין אין שום קשר שזה יקרה. אם הנגזרת של f גדול זה f קטן, אז האינטגרל זה הפרש בין ערכים של f בקצוות הקטע, שביחס לבנייה הבנייתית מאוד שבנינו זה נראה מאוד חמוד, זה לבשר f גדול. אם כי אנחנו יודעים כבר, אנחנו כבר כמעט 3 שבועות בתוך הסמסטר, למצוא f גדול זה גם לא כזה פשוט. כן, עשינו פה בהרצאה, דיברנו על הצבה ועל חלקים ועל אינטגרציה של פונקציה רציונלית עם שברים חלקיים, וגם בתרגול עוזי עשה מגוון דוגמאות, אנחנו יודעים שזה לא מובן מאליו, אבל זה נראה יותר פשוט מלחשב את הסכומים האלה. כל דבר הוא יחסי, יותר קשה לחשב אינטגרל, כלומר למצוא F גדול באשר לנגזרת, יותר קל למצוא F גדול באשר לעשות לחשב את כל הגבולות של כל הסכומים וכל החלוקות עם כל בחירות הנקודות. מה סיימנו בשיעור הקודם? בשיעור הקודם, אחרי שהגדרנו את זה יפה באריכות, הגדרנו איזשהו תנאי שקול לאינטגרביות. הסברנו בעל פה אינטואיטיבי, הצגתי פה עליכם לקראת הסוף למה התנאי שקול, הפורמלית לא אכלנו גם עכשיו, לא נסתכל אחורה לתוך הפורמלית, אבל כן נזכיר את העניינים. אז תנאי שקול, אנחנו מסמנים בהמשך לסימונים שכבר סימנו, כן? ואומגה I את התנודה בקטע בין xi פחות 1 לבין xi, כלומר שזה הסופ בקטע פחות האינט בקטע. אני חושב את זה ככה, הסופ בקטע והאינטימום בקטע. יש לי בחר כזה איכותי, לא צריך יותר לעשות בזה, אני חושב. אמרנו ש f אינטגרבילית, כמובן חסומה וזה, בכלל אין סופר ואינפו, f אינטגרבילית בקטע AB, אם ורק אם לכל
הגדרת חלוקות PM, זה באמת הפרמטר שלה. שואף לאפס, מתקיים שהסכומים עם התנודות שואפים לאפס. אז הסברנו בעל פה אומנם, אבל די באריכות בסך הכל בסוף השיעור הקודם למה אינטואיטיבית זה נכון, והסברנו למה רק אינטואיטיבית מה שאמרנו נכון ולא פורמלית, מה צריך להשלים שם מבחינה פורמלית. הזכרנו בעל פה את השם של דרבו, שהגישה שלו אינטגרביליות הייתה יותר דומה לגישה הזו של תנודות מלכתחילה, ואמרנו שכל פונקציה של אינטגרביליות לפי רימן גם אינטגרביליות לפי דרבו, ויש פה גם נעזר באיזה סיכוי או משהו כזה ורואה שם דרבו, לא צריך להילחץ, אותם האינטגרלים בדיוק כמו שלנו. כל זה מורה רבותיי, יחסית ארוך, כי שוב היה פה בנייה, אף פעם שדגמנו אותה בקצרה, בנייה די מרשימה בשבוע שעבר, יותר מרשימה מנגזרת, אין ספק. עכשיו אני רוצה לומר בקצרה, מה הידע, כמו שאמרנו מקודם, שאני רוצה שנצא איתו מפה היום, כשנעמוד באיזשהו קו ישר ביחס להספק שאותו מתכנן במהלך הסמסטר. גם יצא, הפסדנו הרצאה, והיה תרגול לפני הרצאה, אז כאילו שיצא שיש 4-5 הרצאות ו4 תרגולים. אז שגם מה לתרגל בסופו של דבר, ואז ככל שזה מתיר, נסביר את הדברים למה הם נכונים, אוקיי? אז מה אנחנו רוצים לעשות היום? כמובן כיף רצח, אבל אם אני יורד לתתי פרקים, אז דבר ראשון רוצה שנדע, זה שפונקציה מונוטונית, שוב הכל אבל מאחורה, פונקציה חסומה, תודה? פונקציה מונוטונית היא תמיד אינטגרבילית, דבר שני, פונקציה רציפה היא תמיד אינטגרבילית. רציפה, אתם יודעים, מדברים פה על קטעים סגורים הרי, בקורס הקודם מעקף רצח, משפט שאומר שהיא פונקציה רציפה בקטע סגור, אז היא חסומה שם. אז פה אפילו, אם אני מראש לא אומר חסומה, אז אני יודע שהיא חסומה מתמטית. איך קראו לאדם שניסח את המשפט הזה, אתם זוכרים? המשפט על פונקציה רציפה היא חסומה? שיעור הבית. פיינשטרס, נכון מאוד. והדבר השלישי שאני רוצה שנעבור עליו היום, זה אלו תכונות האינטגרל המסוים. כבר ליניאריות, משהו ערך מוחלט ועוד דברים. זה הדברים שאני רוצה שניגע בהם היום. אם באמת הזמן מתיר לנו, אנחנו מוכיחים גם את אחד וגם את שתיים, אנחנו נעשה את זה, מעבר אולי התכוון טענות עזר נוספות שננסח, עם התנודות, בסדר, עם האומגה, זה יהיה יותר סביר מאשר לעשות את זה בלעדיו. זו התזכורת ארוכה, זה המטרות שתם לעצמנו היום. יש לנו כשעה ורבע לעשות כל הדברים האלו, בואו נראה לאן נגיע. ולכן שאלות, מישהו מהכיתה, מישהו מהזום, הערות, הערות, הערות וכולי. רוצים לעשות סקר? לא חייבים. איי איי איי. טוב, יאללה, צא לדרך חברים. בואו נתחיל מאחד באופן מפתיע, אבל אני חושב שאז נדבר על שלוש, ואז את שתיים. כי אני לא רוצה שאני אסוף כל השעה ורבע הלוחות של הדברים, ואז לא מספיק לומר את כל התכולות, אני רוצה שכבר נדע אותה היום. אז, פת, PF, פונקציה חסומה, בקטע AB, נקודה? אם f מונוטונית, אז f אינטגרבילית. ההוכחה היא אותו דבר, אם אתם רוצים עולה או יורדת, בוא נבחר העולה, בסדר?
בואו נניח ש-F עולה, בסדר? מה זה אומר עולה? זה אומר שאם אני לוקח... לא יודע, אם מתמטי פנסי, לכל x ו-y. כל x ו-y בקטע, אם x קטן מ-y, אז fx קטן שווה, כי אני לא מבטיח שהיא עולה ממש או משהו, קטן שווה זה מספיק. אנחנו צריכים להראות שהסכום הזה של התנודות לכל סדרת חלוקות שמקיימת שואף לאפס. אז תהי איזושהי PM סדרת חלוקות המקיימת שהפרמטר שלה שואף לאפס. צריך להוכיח שהסכום הזה של התנודות גם שואף לאפס. אם יש חלוקה עם יותר ויותר נקודות שהקטע שלה יותר ויותר קטן, הסכום הזה של התנודות מתקרב לאפס, שוב, זה המשפט השקול שאני מוחק עכשיו. נתנו לכל, כלומר לכל, סדר חלוקות, אז כרגלנו, תהי. שאלות על מה אנחנו אומרים לעשות, חברים. למה זה? למה זה צחק השרה? אז תראו. הכיוון שלי הוא כזה, בסדר? הכיוון שלי הוא להגיד כל אחד מהדלתא XI האלה הוא קטן מלמדה. עכשיו, אומגה במקרה הספציפי שלנו זה סוג פחות אינף, כן? בגלל שהפונקציה מונוטונית עולה, סוג פחות אינף זה מספר תמיד חיובי. כן, בגבולי זה תמיד חיובי, נכון? אבל כשהיא עולה זה יותר פשוט לחשוב על זה. ולכן אני יכול לעשות פסוק של סנדוויץ'. את הדלתא XI להחליף בלמדה, זה יהיה יותר גדול כי למדה הוא הקטע הגדול, ולמדה שואף לאפס. ואז אם אני מראה שנגיד הסכום של אומגה I הוא משהו חסום, אז למדה כפול משהו חסום, בתור למדה שואף לאפס גם ישאף לאפס, לפי אפיסה כפול חסומה, וסך הכל נקבל את מה שאנחנו רוצים. ואם כן, מכיוון ש... אומגה I בהגדרה שלו וגם דלתא XI בהגדרה שלו שניהם אי שליליים, זה נכון תכלס תמיד, כן, המונוטוניות יעזור לי בשביל להסביר למה זה חסום עוד מעט, אבל אומגה זה סוף פחות אינף, תמיד גדול יותר ופחות קטן יותר, ודלתא זה גם נקודה ימנית פחות נקודה שמאלית, תמיד דברים של אי שליליים, זה חיובי, כן, אבל שיהיה קטנה שלו, נכון? ואנו יודעים ש... הלמדה שלנו, פשוט למדה וזהו, גדול יותר מכל דלתא XI, כי הוא המקסימלי ביניהם, אז נוכל לומר שמתקיים אי השוויון הבא. הסכום שאנחנו רוצים להראות ששואף לאפס, מצד אחד באמת גדול שווה אפס, שוב, כל העסק פה חיובי, ומצד שני הוא קטן שווה מסכום שבו אני מחליף את כל הדלתא XI בלמדה הגדול יותר, ואז מפיסם לי תשוב, מספיק להראות שזה שואף לאפס. ויודעים שלמדה הוא קבוע, אפשר לרשום את זה גם באופן הבא. סכום של אומגה I דלתא XI קטן שווה מלמדה שיוצא החוצה כי הוא קבוע, אין פה כבר, לא תלוי ב-I, כפול הסכום. סנדוויץ', או לפי סנדוויץ', אפרופו אינפי אחד שיספר לכם חוויות. פה לימדתי את זה, ולימד את זה גם בקבוצה השנייה. לפי סנדוויץ', מספיק להוכיח שהלמדה כפול אומגה שואף לאפס, פסיק נקודה. כיוון שלמדה שואף לאפס, מספיק להוכיח
שהסכום של התנודות הוא משהו חסום. במקרה שלנו. זה ההגדרה של למדה, זה אורך הקטע, זה הדלתא הכי גדול. אורך הקטע הכי גדול. שאלות נוספות, חברים. שוב מהזום, יואו. יש שם מסיבה בבית. או בבסיס, אפשר נמצאים, אני לא יודע. כל אחד באשר הוא שם. בסדר? צריך להסביר למה החמוד הזה הוא חסום. ברשותכם, כמובן כן. צריך לרדת פה לפרטים, כן? אומגה אי, זה סוג פחות אין, צריך להבין מה קורה ולמה זה שהפונקציה מונוטונית משפיעה על זה ואשכרה חוסם אותו. במקום לסמן סופ ואין, שזה ארוך, בוא נסמן עוד איזה שתי אותיות, אם גדול, אם קטן או משהו כזה, לא שיהיה מה לעבוד. אז כעת בואו שנייה נסמן, יש לנו מישהו לרוץ איתו? אומגה איי, מה זה עכשיו? לא יודע מי אתה אחי. אומגה איי זה הסופ של הפונקציה בקטע פחות האינף של הפונקציה בקטע. זאת אומרת, זה גמרתי m גדול פחות m קטן, בסדר? m גדול זה כאילו זה, ו-m קטן זה כאילו זה, שיותר קל לי לרשום, בסדר? לא משהו מהותי. כך, מה אנחנו מקבלים? הסכום של האומגה i, עכשיו צריך אינדקסים כי יש לי מה לעבוד, זה הסכום i רץ מ-1 עד m, או m whatever, של m גדול פחות m קטן. עד לפה הכל עכשיו כרגלם של דברים אתה יודע למרות שזה כבר קורס בסמסטר השלישי לא יודע כמה שלכם אתם יודעים שכשיש סיגמה ואנחנו רוצים לא להתבלבל מה אנחנו צריכים לעשות? נרשום בלי סיגמה אתם רושמים בלי סיגמה והדברים הם פשוטים זו הדרך של המתמטיקאים להדיר אתכם מהידע שהם אוחזים פה תרשמו פלוס ושלוש נקודות זה הרבה יותר מובן מה קורה פה? יש לי M1 גדול פחות m1 קטן ועוד m2 גדול פחות m2 קטן וכולי כמה שיכנס לי בשורה בסדר בסדר? עכשיו מה נותן לי, מה נותנת לי העובדה שהפונקציה מונוטונית על המספרים החמודים האלה? בואי נעשה שוב פעם, אתה בכיוון? מ-1 הוא הסוף של ה... n1 קטן הוא האינקרום של הקטע 1 זה הכרח יהיה גדול שווה מהסופרים של הקטע של הקטע אז הפוך, כי הפונקציה מונוטונית עולה כן? אז רואים פה יפה, בואו נעזר בחזור של לוח כדי להמחיש את זה אז זה רפוק ברציפה כי זה קל, אבל לא יכול להיות רציפה, אתם יודעים יש לי פה איזושהי פונקציה, בסדר? אני לא מונוטונית, סליחה, זה לי עקום יש לי פונקציה מונוטונית אוקיי? כל הזמן העולה ואני מחלק את הקטע לכמה חתיכות זה בשביל הספורט ויש לי פה את מסוק ואין וסוק ואין, נכון? וכן הלאה תכלס אפשר להתווכח על האם זה הערך של הפונקציה בקצה של הקטע כי נראה שכן, נכון? כי היא מונוטונית עולה אז הערך המקסימלי זה פשוט הערך של הפונקציה בקצה הקטע נכון?
וגם אפילו בלי להידרש לזה, כי אפשר להתחיל להתווכח על רגע, פונקציה מונוטונית, אתה חושב שאולי תהיה לא רציפה, שיהיה לה חורים, לא חורים. המקסימום, אינטואיטיבית, אי אפילו פורמלית, כן? בקטע הזה, קטן שווה מהמינימום בקטע הזה. אז הוא עכשיו שווה, אבל בדיוק הקצה אולי לא. כן, אז הוא שווה. אם יש לי בחורים או לא, לא מרשה, לא מרשה, זה דיון אחר. מונוטונית אני רוצה, fx כמו שרשמנו. המקסימום בקטע 1, קטן שווה מהמינימום בקטע 2. המקסימום בקטע 2, קטן שווה מהמינימום בקטע 3. וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, אם אני, כמו שעשית פה הורוגרפיה יפה כזאת, אם אני מסדר כאן את ההפרשים מעט אחרת, מבלי שוב, אם נידרש לשאלה של, רגע, אז בכלל הערכים בקצוות, ואז זה יותר פשוט, כי נניח שאני מרשה חורים או משהו כזה, ולא ממש מקבל אותם בדיוק. אם אני מסדר את הסכום טיפה אחרת, למשל, M1 גדול פחות M2, M2 גדול פחות M3, או משהו כזה בסגנון, אני מקבל איזשהו סכום שבואו נגיד ככה, רוב האיברים שלו הם, אתם רוצים, שליליים. כן? ולכן, אני אומר, בואו נסדר את הסכום הזה מעט אחר. כפי שתיארנו עכשיו בעל פה, M2 גדול פחות M1 קטן. יצא לי M1 קטן קצת גדול. לא יודעת מאף על עצמו. פה תהיה ברור ברור. ועוד. M3 גדול פחות M2 קטן. וכן הלאה וכן הלאה. Mn גדול פחות Mn פחות 1 קטן. סידרת את המחוברים אחרת. מי נשאר פה מסכנים? מי לא נכנסו לאף אחד מהסוגריים האלה? אמרתם משהו, לא סתם אמרתי כלום, אני מניח שסכים. M1 גדול ו-Mn קטן. נכון? הוא שרשמתי את הדברים כפי ש... לא, סליחה. הפוך! מה אתם עושים? הפוך! בדיוק כמו שאמרת, אבל יורדת. תחליף פה ליורדת. הפוך! On the contrary. אחד בקטע הבא גדול מה... פה בקטע הנוכחי. כלומר, M גדול 1 פחות M קטן 2. ועוד M גדול 2 פחות M קטן 3 וכולי. M גדול N פחות 1 פחות M קטן ב-N. עכשיו, מי נשאר? M הגדול ב-N ו-M הקטן ב-1. ממה שהסברנו עכשיו, הנקודה המינימלית ובאינטואיטיבית, פורמלית זה האינפימום, בקטע ימני גדולה מהנקודה המקסימלית בקטע השמאלי, כי הפונקציה המונוטונית עולה. בואו נרשום את השנייה בלוח, עברו. מכיוון ש-F מונוטונית עולה, M גדול ו-I פחות 1 קטן שווה מ-M קטן של I. זה ערך בקטע, שוב, אינטואיטיבית. בקטע שהוא I עד I פחות 1, זה I מינוס 1 עד I, הוא מצווה לה כל הזמן, זה גדול ממנו. כך, ההפרש הזה הוא אי שלילי, הוא אי חיובי, סליחה, כן, קטן שווה 0, ולכן את הסכום הזה אנחנו יכולים להגדיל על ידי זה שנעיף את כל השליליים, על ידי זה שנשאר רק עם ההפרש בין m גדול n ל-m קטן 1. אז אני קוטרול c קוטרול v, בסדר? m1 פחות m קטן 2, זה מאוד קטן והוא גדול, תראו ההבדל בפונטים. ועוד m גדול 2 פחות m קטן 3 וכולי, m גדול n פחות 1 פחות m קטן n, ועוד mn פחות m1.
מעיף את כל המחוברים האלה של מי שליליים, ואני מגיע ל-Mn פחות M1. אני צריך להסביר למה זה חסום, נכון? אני יודע מראש שהפונקציה חסומה. אם אני שנייה רושם מפורשות למה שווים שני המזרובים האלה. רגע שוב, למה? מה שם את הביטוי שוב אז את הישיבה נגדו? אני העפתי פשוט כל המחוברים האלה. למה הביטוי גדל? כי הם כולם לא חיובים. זה שנייה לשון מחדש, זה הסופרימום של F בקטע האחרון. כלומר, הקטע בין xn פחות 1 ל-xn, xn זה כאילו חצי ימני b, וזה האינפימום בקטע הראשון, כלומר בין x0 ל-x1, x0 a. אם זה חשוב למישהו? שוב, סגור בחוץ מלהסביר, למה הדבר הזה חסום? זה לא בהכרח הסופרימום האינפימום של כל הפונקציות? אינטואיטיבית כן. אינטואיטיבית כן, כי הפונקציה עולה כל הזמן, נכון? אז זה גדול יותר מכולם, אבל לפי הוא לא אמר את זה, שוב להיכנס ליש חור, אין חור וזה. למה הדבר הזה חסום? אתה יודע מראש שהפונקציה היא חסומה. כן, הדברים שאמרנו מלכתחילה. לכן יש איזשהו מספר שגדול יותר מכל ערכי הפונקציה בכל הקטע, ואיזשהו מספר שקטן יותר מהם, נכון? כיוון ש-F חסומה, קיימים אלה של A ו-B, כך שהסופ הזה של F קטן שווה מ-A, וזה לא מינוס 1, זה ו' עם הכף, האינפימום הוא גדול שווה לאיזשהו B, שני מספרים קבועים כאילו. ואז באמת, לשורה התחתונה, הסכום של האומגה i, תרצו להראות שהוא חסום, שכבר הבנו שקטן מהסוף בקטע האחרון, פחות האינט בקטע הראשון, קטן שווה מההפרש, a פחות b, וזה בוודאי חסום. זה מספר מספרים קבועים, שני חסמים של הפונקציה בכל הקטע. כמו שרצים. אבל היינו יכולים לעצור פשוט איזה שהוא קטן שווה מסופר. כי הם גם משתנים הרי. הרי כמו שאני מוסיף עוד נקודה לחלוקה, הקטעים הם אחרים ויכול להיות שסופר ואיף הם אחרים. אני צריך להגיד עוד איזשהו צעד אחד, אפשר להגיד את זה גם אחרת כנראה. כמו שאני מוסיף קטעים בחלוקה, הסופר קטן, האינפ רק גדל. קטעים עצמם יותר קטנים. ושוב, אינטואיטיבית בראש, כל האותיות האלה זה בעצם קצץ מהערך של הפונקציה בקצה השמאלי והימני, אבל אמרנו אם לא מוגדרת שם או משהו כזה, אנחנו עדיין כן רוצים לדבר על הפונקציה הזאת, אז שיעבוד באופן הבא. כי אנחנו משיפים את i פה לאסוף, כן? הפרמטר לא פשוט לאפס, אבל בחלוקה יש עוד ועוד ועוד נקודות. אנחנו יודעים שסכום סופי, גם אם כל מחובר הוא סופי, ויש לי פה עוד הרבה מחוברים, אני לא יכול להבטיח שהסכום מתכנס. אם לצורך הדוגמה בכל קטע ההפרש הוא 1 חלקי n, סיגמה של 1 חלקי n זה לא טור מתכנס, למשל. אני אסביר אז למה באמת הטור הזה מתכנס. עשינו את זה על ידי זה שהוא משהו שואף לאפס כפול משהו חסום. המספר גדל והולך. כן, אפשר לחשוב על זה כאל סכום חלקי של טור. והוא מתבדר. בעצם, אצלנו לא. אצלנו בפונקציה מונוטונית, הוא תמיד מתכנס. עכשיו שאלות חברים. כן. כן. נכון, הוא סכום סופי. עבור כל חלוקה מדובר בסכום סופי. ככל שבחלוקה יש יותר נקודות, הסכום מכיל יותר איברים. אבל אם סכום מכפלת של הרבה איברים, כאילו, אבל שוב, אני משאיף פה את מספר האיברים לאינסוף, זה מה שעושה החלוקה, נכון? כמו תמיד, איך אני מגדיר בעוד בנפי אחד? אני מגדיר טור, בגבול של סדרת סכומים החלקיים.
גבול של סכומים סופיים. גם פה, כל הסכומים סופיים, אבל יש יותר ויותר ויותר מחוברים. לכן אני לא יכול להגיד מראש, תמיד חסום או משהו כזה. עכשיו, אתם שומעים? טוב, מה קורה פה? רגע, רגע. עכשיו. שנייה, מה שאתה רגע. אם אני חושב על הפונקציה דירכלה מהשבוע שעבר, הנה חזרנו, אנשי הזוג, וידאו רץ וכולי. לא יודע מה קרה, נגיד פה בכלום, בשום דבר באמת. חושב על הפונקציה של דירכלה בשבוע שעבר, שראינו שהיא לא אינטגרבילית באמצעות הסכומים. עם התנודות, תחשבו על זה ככה, פונקציה דירכלה, לא משנה כמה קטן הקטע שניקח, יש נקודה רציונלית שבה היא שווה 1, דירה רציונלית שבה היא שווה 0, כלומר מהי התנודה? 1 פחות 0 שזה 1. ככה שפונקציה דירכלה, הסכום של התנודות זה סכום של 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1. אם יש לי בחלוקה n קטעים, 1 ועוד 1 ועוד 1 n פעמים זה שווה ל-n, ו-n זה לא חסום. באמת, פונקציה דירכלה. גם לפי התנודות אפשר להסביר, בדיעבד יחסית בקלות, אני חושב שזה היה קשה מאוד עם הסכומים, כן? עצמם, למה היא לא אינטגרבילית? אז אם כבר הגענו לכאן, אפשר להוסיף ולהעיר את זה. עוד שאלות מהכיתה, חברים? יש למישהו מהזום שאלות? עכשיו מסיבה בבית? אוקיי. אז עכשיו אני רוצה, כמו שאמרתי, לקפוץ למה שסימנו בתור סעיף 3. אוקיי? ולעבור על תכונות של האינטגרל. אני לא יודע, חלקן הן יחסית ברורות, חלקן אפשר לדבר. אני לא אכנס, נראה לי, באף אחת מהן להוכחה, אבל כן, אני רוצה מדבר על הסברים אינטואיטיביים של למה זה מרגיש נכון. וכמו תמיד, ואני גם עושה את זה דבר, אתם יודעים, כשרושמים טענה של אם אז, אפילו את השרירים המתמטיים שלכם, האם הכיוון ההפוך נכון, מה קורה עם הנתונים מעט שונים, כל אחד שידון בזה עם עצמו. אז אני רושם ככה תכונות האינטגרל המסוים. אתם יודעים, אני חושב שיש לי עוד משהו אחד להעיר. לא יודע אם זה חשוב בעצם, אז הוא לא צריך. אולי אחרי המשפט של הרציפה. אז כמה וכמה תכונות שאני רוצה לרשום. קודם כל ליניאריות. והתכונות עובדות בשתי שלבים. תראו, אני ארשום אחת, תראו לה להתכוון. אם יש לנו F ו-G הם אינטגרביליות בקטע AB, אז גם, לא יודע מה, אלפא כפול F ועוד G אינטגרבילית, כלומר חתיכה ראשונה, צירוף ליניארי של אינטגרביליות הוא גם אינטגרבילית, וחתיכה שנייה, אני יודע להגיד די בקלות למה שווה האינטגרל של אותה פונקציה אינטגרבילית החדשה, אני רושם את זה בקצרה ברשותכם בלי ה-dx, להיכנס בשורה אחת, אינטגרל של אלפא F ועוד G זה אלפא כפול האינטגרל של F ועוד האינטגרל של G. אנחנו מכירים אינטואיטיבית מה האינטגרל הלא מסוים. פה בפשטות, אם אני לוקח את הפונקציה, מכפיל אותה ב-2, כל הערכים פי-2 למעלה, אז גם השטח גדל פי-2, מחבר שתי פונקציות, שטח מתחת לזו, שטח מתחת לזו, בסך הכל אני מקבל את השטח שמתחת לסכום שלהם. למה התכונה הזאת כל כך קשורה? זה מופיע גם בהעתקות ליניאריות. לא, אני לא יודע איך חשובה זה אולי לך, פשוט בסיסית. כן, בגלל כל מיני הקשרים, גם פה, גם פה. לא, אני אומר, בגלל המילה הנכונה לדעתי בסיסית, בגלל שזה משהו מאוד פשוט, הוא קורה הרבה. למשל, האינטגרל של F כפול G, זה לא האינטגרל של F כפול האינטגרל של G. והנגזרת של F כפול G, זה לא הנגזרת של F כפול G. הדטרמיננטה של A כפול B, זה דטרמיננטה של A כפול דטרמיננטה של B. כלומר, התכונה של כפליות, מה שנקרא, של הכפל זה כפול אה, זה לא תמיד עובד. תכונה יותר אקסקלוסיבית. התכונה הזאת של סכום וכפל בסקלרי היא מאוד מאוד פשוטה, ולכן היא עובדת הרבה פעמים. גם זאת לא עובדת תמיד, כן? אבל היא עובדת הרבה פעמים. פורמלית, מה הייתי עושה? פורמלית פה. בין אם אני אלך על תנודות, בין אם אני אלך על סכומי רימן, הטענה היא שסכומי רימן של זה, סלש התנודות, מתכנסים. תנודות ל-0 לפי התנאי השקול, ו-0
הסכום הרים על שלהם מתכנסים לסכום של הסכום הרים הנהלים. עכשיו בפשטות, אני אעשה את זה בצבע אינטואיטיבית, זה כאילו הבסיס של ההוכחה, וזה הדבר האינטגרל מוגדר באמצעות סכום ואז גבול. גם בסכום וגם בגבול, אם יש לי סקלר אני יכול לעשות אותו החוצה, ואם יש לי חיבור אני גם יכול לפעול את זה, האריתמטיקה של גבולות, אם אני רוצה. ואז כאילו אינטואיטיבית, מה רשום פה מאחורי הקלעים? רשום פה שאם אני לוקח את הפונקציה alpha f ועוד g ומציב ב-CI, יצא לי פה סוגריים עגולים מדי, ומציב ב-CI, אנחנו יודעים מה זה להציב בפונקציה הזאת, זה להציב ב-alpha f ועוד g, ומכפיל את זה בדלתא xi, זה שווה ל-alpha כפול הסכום הזה, לא נכנסתי באותה שורה אז אני יורד, ועוד g כפול הסכום, כאילו g בסכום הזה. אנחנו יודעים שזה נכון, ככה עובדים סכומים. יש לי בתוך הסיגמה סכום, אני יכול לעשות לו שתי סיגמאות. כנ"ל אם יש לי סקלר בסיגמה, אני יכול לעשות אותו החוצה. עכשיו כשאני עושה לזה גבול ולזה גבול, אז גם בגבול, סקלר וחיבור יכולים לעשות החוצה. אני לא רוצה, כמו שאמרתי, בזמן הקצוב שיש לנו כאן, להיכנס למערכות מדוקדקות של כל אחת מהתכונות האלו. בסמסטרים קודמים, או לפחות זוכר במיוחד בשנה שעברה סמסטר, יש שם גם הייתי מתרגל, אז שמתי גם, לא משהו תרגיל לבית, מי שרוצה ככה כאקסטרה, לטיפה יותר להשתפשף עם הסכומי דברים האלה. אמרנו שבוע שעבר שהמטרה היא לעזוב אותם כמה שיותר מהר, ונדבר על משפטים, כמו למשל עכשיו פונקציה מונוטונית, ואז אני יודע למשל שהפונקציה fx שווה x, לא יודע, היא אינטגרבילית, ולא צריך לעבוד עבורה קשה מדי, אבל משפטים עצמם, ותמיד צריך להוכיח אותם, צריך לעבוד בדרך כלל עם ההגדרות. אז שוב, אני לא רוצה לעשות את זה פה, עשינו לפי את המוטור, בוא נראה מספיק יפה גם את הרציפה. תכונות אנחנו אומרים, מדברים באריכות, אבל לא נכנסים להוכחה פורמלית. אולי כמו שאמרתי בשיעור הבית, ותבואו לו לאוזי את החופש של להחליט אם הוא רוצה או לא רוצה. נהיה כמה סעיפים כאלו, שוב, המהלך המתמטי עצמו יחסית פשוט, צריך לשאול את זה יפה. אז זו התכונה הראשונה, ליניארית. תכונה שנייה, יש לי הרבה תכונות להגיד, בסדר? במיליון, אבל נראה לי זה שש. תכונה שנייה זה מה שנקרא החיבוריות או אדיטיביות של התחום. מה אני מתכוון? אם f היא אינטגרבילית בקטע בין a ל-b, והיא גם אינטגרבילית בקטע בין b ל-c, אז בפשטות f אינטגרבילית בכל הקטע בין a ל-c, הוא מתקיים שהאינטגרל של f בין a ל-c, אם פה מקום נושא זה יפה, כאילו fx dx, אתה לא מתחייבים, זה האינטגרל של f בין a ל-b, ועוד האינטגרל של f בין b ל-c. גם התכונה הזו מאוד אינטואיטיבית, אני רוצה לחשב את השטח של הכיתה, אני יכול לחשב את השטח מהקצה השמאלי עד לקיר, ואז מהקיר עד לקצה הימני, בסך הכל זה השטח של כל הכיתה. במילים אחרות, יש לי קטע עד בי, אני יכול לבחור נקודה באמצע ולחלק את הקטע לשני קטעים, ואם זה נכון לשניים, זה נכון גם ל-100, ולחשב את האינטגרל, את סכום של האינטגרלים בכל קטע וקטע כזה. זו תכונה שנייה. התכונה השלישית, בוא נאמר קצת אי שוויוניות. אם f ו-g שתיהן אינטגרביליות בקטע a-b, ולכל x בקטע נניח ש-g גדולה מ-f, גדולה מ-f גדולה שווה, אז אפשר להסיק שגם האינטגרלים מתנהגים באופן דומה. במובן מסוים, אינטגרל כפונקציה שלוקחת פונקציה אינטגרבילית ומחזירה לי מספר, יעני את השטח, הוא פונקציה מונוטונית. לוקחים איפה g גדול יותר, גם לי כתוצאה אינטגרל גדול יותר. אינטואיטיבית למה זה נכון, גם מאוד מאוד הגיוני. הומוגרפיה אפקטיבית. הפונקציה f, אם נמצאת על הפונקציה, סליחה, g מעל f, איפה יש יותר שטח?
מתחת לזו, מתחת לזאת, מן הסתם מתחת ליד העליונה, בפרט, מה שחשוב, לא, לא חשוב מה שיהיה, א', אם f גדולה שווה 0, אז גם האינטגרל שלה גדול שווה 0, וכרגלם של אי שוויונים חלשים במתמטיקה, אני מזמין אתכם, אולי יהיה טיפה בתרגול תגלבת, ואני לא חושב, נקודה שפחות מתנו בה בפעמים קודמות, אבל שיהיה. אני מזמין אתכם לחשוב על מה קורה אם אי שוויון היה חזק. האם פונקציה ממש חיובית, זאת אומרת שהאינטגרל ממש חיובי. אותו דבר גם במשפט המקורי עצמו, אם f g גדולה ממש מ-f, אני זוכר שגם האינטגרל שלה גדול ממש מ-f, לא חושב שהם מגיעים לאותו מקום. גדול שווה יש, לפי הסברנו למה, הגדול ממש זה יותר חזק ולא מובן מאליו, לא אומר שלא נכון. תראו על זה קצת. תלו את ChatGPT מה אומר. דבר שני, אם הפונקציה f שלנו הרי חסומה, יודעים שיש איזשהו חסם m גדול ו-m קטן מלמטה, אז האינטגרל של f נמצא בין האינטגרל של m גדול לאינטגרל של m קטן. אז זה פשוט לרשום את 3, אבל עם אותיות ספציפיות, לא עם G אלא שני החסמים, אבל אני יכול להגיד כאן משהו יותר מזה. הרי M גדול ו-M קטן, אני חושב על האינטגרל שלהם פתאום, חושב עליהם כאן פונקציות קבועות. פונקציה קבועה בשבוע שעבר הראינו יפה ממש לפי ההגדרה, לא רק שהיא אינטגרבילית, אלא שאני יודע גם למה שזה האינטגרל שלה. זה גם מאוד מאוד כאילו קל להבין את האינטואיטיבית, את הציור עצמו. מה האינטגרל של פונקציה קבועה, אתם זוכרים? נכון, אינטגרל של C זה C כפול B פחות A. כלומר, אני יכול לרשום פה משהו כזה. M של B פחות A קטן שווה מהאינטגרל של fx dx, זה קטן שווה מ-M גדול פחות B פחות, כפול B פחות A, סליחה. ואני יכול כמובן להמחיש את זה אם אתם רוצים בגרף. זה רק ציר אחד, כן? זה שיהיה מעליו, לא מאוד דחוף לי. יש לי כאן את הפונקציה f נגיד, אוקיי? זה קטע a ו-b. האינטגרל לא מחשב את השטח בשחור, נכון? זה האינטגרל. m קטן, אפילו שהדוגמה הפשוטה אני אקח את המינימום של הפונקציה, יעני זה. זה נגיד m קטן, הוא נמצא פה. ובתור m גדול אני אקח את המקסימום צבע אחר, אפקטים. מישהו העדפה לצבע? ירוק. ונגיד m גדול פה, בסדר? צריך ממשיך. יש פה m גדול. עכשיו, מה זה m כפול b פחות a? זה שטח של מלבן. מלבן הזה הגובה שלו m. והבסיס זה b פחות a, שטח בכחול זה m קטן כפול b פחות a, והשטח בירוק, אתם מבינים שזה מגיע עד לפה בסדר? זה m כפול b פחות a. זה ברור שאני לוקח מלבן שהגובה שלו מתחת לפונקציה השטח קטן יותר, ואני לוקח מלבן שהגובה שלו מעל הפונקציה השטח גדול יותר. בפרט אם לפונקציה יש מקסימום ומינימום, אני לוקח את m קטן ו-m גדול להיות אותם מקסימום ומינימום. בהמשך לזה, קודם כל שאלות. פשוט מהזום, יואו. אז בהמשך לזה, אפשר לשאול את השאלה המעניינת הבאה. השטח עבור המלבן הכחול קטן יותר מהשטח המקורי.
השטח עבור המלבן הירוק זה שמעליו גדול יותר. האם יש נקודה, נבחר גובה, שבו השטח של המלבן יהיה שווה בדיוק לשטח בשחור? אינטואיטיבית כן, תמיד אני ממלא איזה דלי עם מים, בסדר? אני רואה מתמלאים והולכים וגדלים, הדלי מכיל 5 ליטר, בסדר? והיה מובי קודם 1.5 ליטר. אני ממלא ממלא ממלא, מתישהו תהיה נקודה שבה זה שווה, לא יודע, 3 או 4 ליטרים, נכון? נשמע הגיוני. איזה משפט זה? בין הערך הזה לערך הזה יש את הערך ששווה. משפט ערך הביניים, בקורס הקודם היה כיף רצח. מה הדרישה של משפט ערך הביניים? רציפה. זהו. אחרי זה כל המזרובים, רול, לגרנג' ואלה דורשים גם גזירה. אבל ערך הביניים, כל צ'יל, דורש רק רציפות. אני רוצה לרשום עכשיו משהו דומה. אם הפונקציה רציפה, יש נקודה מתישהו שם על גרף הפונקציה, שאם ניקח אותה להיות הגובה של המלבן, השטח של המלבן יהיה ממש שווה לשטח שמתחת לפונקציה. אנחנו יודעים כבר, עוד מהקורס הקודם, זה לא מבטיח גדולות ונצורות, כן? זה שיש נקודה לא אומר שאתה למצוא אותה. אין ספק שיותר קל לחשב שטח של מלבן מאשר לחשב דבר כזה, אפילו אם אנחנו יודעים שזה כבר שווה ל-F גדול פחות F גדול. שיש כזה כמובן. אבל אולי שווה להעיר את זה עכשיו, פעם אחרת, פעם מה? אז קורה להעיר את זה. על הקשר בלך גדול לאינטגרל. עכשיו אני רוצה לרשום תכונה אז 4, או ממשיך ל-3. אם F רציפה בקטע AB, אז שוב, ספוילר למה שהיו בהתחלה, זה אומר כבר שהיא אינטגרבילית, אבל לא מוסיף את זה פה. אז קיימת איזושהי נקודה C בקטע AB. כך שהשטח במרכאות האמיתי, השטח מתחת לגרף הפונקציה, שווה המלבן שהגובה שלו זה הערך בנקודה הזו. FC כפול B פחות F. אני קורא למשפט ערך הביניים האינטגרלי או משהו כזה אם אתם רוצים, בסדר? במקביל לערך הביניים המקורי, שוב, משפטים אנחנו מציינים אותם פה, תכונות אלה, אבל להיכנס להוכחה אנחנו פחות ניכנס. משהו מוזר לי במשפט הזה, כאילו אינטואיטיבית, איך שאני מסתכל על זה, זה שאם אתה רוצה להגדיל את המלבן או לגדול רק בסוג של קיצות של בי מינוס איי בעצם, זאת אומרת אם אתה... כן, ואני יכול להגדיל אותו ב... לא יודע, מספר טבעי, כן? כן, אני מבין את מה שאני רוצה, כאילו. זה כאילו... נראה לי שהבנתי מה זה. בסדר, נגיד הקטע הזה זה 5, אתה רוצה להגדיל בשליש, וככה, תקח 15, בגובה. אני יכול, כל מספר ממשי אני יכול לקחת פה על הציל. אני רוצה שהמספר הזה יהיה באמת נמצא על גרף הפונקציה. כן. שזה גם לא מובן מאליו. עוד שאלות חברים, הערות, משהו, מישהו מהזום, יאו, אנשי הסיבה בבית? אוקיי, אז אני רוצה לרשום עוד אחד, זה 5. מה קורה עם ערך מוחלט? אוקיי? אז כמה דברים נוסיף. קודם כל זו טענה שהיא לא מובנת מאליה. אם F אינטגרבילית בקטע AB, אז ערך מוחלט של F גם אינטגרבילית בקטע AB. הכיוון ההפוך איננו נכון. כדוגמה אפשר לקחת פונקציה דומה לפונקציה דיריכלה, אבל שהיא נגיד 1 ומינוס 1 או משהו כזה. מאותם השיקולים שקלנו שבוע שעבר, היא לא תהיה אינטגרבילית, התנודות הן 1 פחות מינוס 1 זה 2, או לחלופין. סכום רימן 1 זה 1, 1 זה מינוס 1, אבל הערך מוחלט שזה פשוט 1, פונקציה קבועה, שהיא לא רק אינטגרבילית, אלא ממש גם ידענו לחשב את האינטגרל שלה, עוד בשבוע שעבר. אבל אם הפונקציה עצמה אינטגרבילית, גם הערך המוחלט אינטגרבילי, זה מוכר גם מקומות אחרים, למשל הסדרה, אם היא מתכנסת, גם הערך המוחלט מתכנס, אבל ההפך לא נכון. זה מהקורס הקודם, כפי שסיכמנו היה שם כיף רצח. דבר שני שאני רוצה לומר בהקשר הזה, זה אפשר לקרוא לזה אי שוויון המשולש. הערך המוחלט של האינטגרל קטן שווה מהאינטגרל של הערך המוחלט
אינטואיטיבית. פה, רואה דוגמה שרשמנו שבוע שעבר, למשל של סינוס. שטח מתחת לציר יכול לקזז שטח שמעליו, ויש 2 פחות 2 שיוצא 0. פה אין לי שטח מתחת לציר, כל הפונקציה מעליו, אז אין קיזוזים, הדברים רק מצטברים. מבחינת ההוכחה, כמו שהערתי למשל על ליניאריות מקודם, אז אני רושם את הסכום הזה, הוא קטן שווה מהסכום הכי מוחלטים, כאילו איש עיוור למשולש האורגינל. לא יודע שוב, אם באמת עוזי יבחר לשים לכם את הרגל לבית, אולי אפילו בתרגול הזה אחד. הוכחה של התכונות האלו, זה יהיה הכלל המנחה של ההוכחה הספציפית הזאת. אם כבר הגענו עד לכאן, אמרנו את זה בעל פה ואנחנו יודעים את זה בבית הספר, בואו נרשום את זה מפורשות על לוח ג', השטח האמיתי זה האינטגרל של הערך המוחלט. השטח שאנחנו מחשבים הוא כאילו השטח המסומן של מינוס מקזז פלוס. ג' אחי, 2 זה עם בטן, תמיד בלי איזוזים. פחות מזה בבית ספר, פחות חשוב לי, זה בבית ספר רב, אנחנו עושים מסביעת רצון, זה לא מהותי מאוד, אבל אם הרגענו עד לכאן אפשר לשאול את זה בסדר. אז זו תכונה חמישית, אמרתי שאני רוצה 6. ואני לא זוכר מה אני רוצה לרשום בשש הזה. מעניין מאוד. אני בודק כאילו, כמה שעברה, מה עשיתי? זכור לי שהיה שש כאילו. מה זה אומר שאתה אמיתי מתכנס? כן, שוב. ציירנו שבוע שעבר, סיימתם איתי, סיימתי איתכם. ציירנו בציורים, שיטות לידה מגוונות, אפקטים, הפונקציה סינוס X, בקטע בין 0 לבין 2 פאי. נראית ככה, פחות או יותר. למה? תפסו אותי בעד. למה שווה האינטגרל שלה? בין 0 ל-2 פאי. בין 0 ל-2 פאי יוצא פה 0. שוב, אנחנו בשלב הזה של ההרצאה עוד לא יודעים לעשות את זה מסודר. אנחנו כן יודעים שזה בראש, זה F גדול. אז מינוס קוסינוס ב-2 פאי, מינוס מינוס קוסינוס ב-0, 1 פחות 1 יוצא 0. אבל אינטואיטיבית, ככה גם אמרנו בשבוע שעבר, השטח מעל הציר מתקזז זה שמתחתיו. עכשיו, הרבה פעמים שאנחנו מדברים על שטח, מה זה שטח שלילי? דבר כזה. כמה בסך הכל יש בין הפונקציה לציר? במרכאות השטח האמיתי. ולחשב אותו, אנחנו צריכים לדבר על מי? על ערך מוחלט של סינוס. איך נראה הגרף שלה? תפסו אותי בדיוק או פרופורציה כי אין. זה מעל הציר, הכל סבבה, מה שמתחת שוב נהיה מעל. זה אמור לעשות גבעה באותו גודל, כן? עכשיו, זה כאילו בכל זאת השטח האמיתי, כמה בסך הכל יש בין הציר לבין גרף הפונקציה, ולדעת את זה בלי קיזוזים, אתה צריך לחשב את האינטגרל של הערך המוחלט של סינוס. ש... בגדול, אני לא עושה את זה בראש, נכון? אמור לעשות 4. אז זה כבר... אחרי שאתה יודע לחשב את זה בקלות, עם הפונקציה הקדומה, איך גדול וזה. אם הזכרנו ערך מוחלט, זה שווה להזכיר שמה, ככה בבית הספר. אני מאמין שכן, אם לא הסתכלו אותי, חלק עכשיו היו שם לא מזמן, חלק עברו הרבה זמן. כשאומרים, רוצים לחשב שטח, עושים שטח של הערך המוחלט. עושים אפילו יותר מזה, אנחנו עושים בבית הספר שטח בין שתי פונקציות. ואז זה פחות זה. אבל מי פחות מי? העליונה פחות התחתונה. זה בעצם לעשות ערך מוחלט, נכון? זה לוקח את העליונה ונותן את ההפרש החיובי. אז אנחנו מכירים שוב, חישובי שטחים בפועל. עם אינטגרל מסוים, אנחנו קוראים את הספר, פה אנחנו כן נעשה דוגמאות, נעשה במחר וגם בשבוע הבא עוד, אחרי שנתקדם הלאה, דברים נוספים שעושות גיאומטרית, למשל חישוב של אורך של הגרף, שזה בבית הספר פחות אופי. אם הספר היה השטח ויש את הנפח גוף סיבוב, נכון? איזה שיט כזה? זוכרים את זה? מי שהיה? שמכיר, מכיר? בית ספר. היית בבית ספר? היה כיף? איך? לא? אני... לא, ברור שאין לי שום עניין לחזור לשם, כן? אבל אני לא, אני אישית, היה לי סבבה לגמרי. הייתי הולך בשמחה בסך הכל. והתחלתי לומר, בבית הספר, מעבר לחישוב שטחים בין שתי גרפים של פונקציות, לפחות בחמש יחידות, היה גם את החישוב של הנפח גוף סיבוב, שאתה מסתובב איזה עקומה סביב משהו, צריך משהו תלת-ממדי, מה הנפח שלו.
או בגלל שזה דברים שכבר ראיתם, אולי נעשה דברים אחרים, שהוא אורך עקומה וכן הלאה. אבל זה בכל מקרה לא היום. חלק אולי במחר וחלק בשבוע הבא כבר, כשנהיה בריאים והכל יהיה בסדר. אני שוב תוהה לעצמי, אני אסתכל פה על הרצאה שלפני איזה שנתיים, שזה תמיד אותו חומר. איזה תכונה חסרה לי? כי היה לי בראש שש תכונות. לא, זה... אוי אוי אוי, זה המשפט שלנו. הוא יגיע, אמרתי מחר, בעזרת השם בלא נדר. לא, אולי סתם הסברתי אחרת. נראה לי שעבדתי על כל מה שחשוב בסך הכל, כן? אוקיי, אז מבחינתי אפשר להתקדם אל ההוכחה של ההוכחה האחרונה שלנו, שאם פונקציה היא רציפה, אז זה אינטגרבילית. בסדר? וזה ידרוש מאיתנו המשפט הזה, כבר אני רשום את זה מפורשות על הלוח. ידרוש מאיתנו איזשהו משפט נוסף, לא מובן מאליו לפונקציות רציפות. הוא נראה מובן מאליו, הוא נראה פשוט, אבל הוא לא כזה מסובך להוכיח, כן. אבל הוא לא מובן מאליו. אז אם זה היה חמש, שוב, אין שש, אני שכחתי את זה משהו מעניין. זה פעם הבאה. המשפט שלנו, שהיא פונקציה רציפה בקטע AB. זין, F אינטגרבילית. כמובן בקטע AB, ולא במקום אחר. אז קודם כל הרציפות בקטע סגור. קוראים לזה שהפונקציה חסומה, בסדר? במשפט הזה למונוטונית אמרתי מראש היא חסומה. זה הנתון. פה זה כאילו לא רשום מפורשות, מה שקראנו מקודם בעל פה. ועל הקורס הקודם, שוב, היה קטע רצח, אנחנו יודעים שרציפות גוררת חסימות, זה לא צריך לדאוג מזה יותר מדי. מה צריך לדאוג? לאומגות. יהיה צריך להראות שאם לוקחים, אז תגיד, תמיד יפה, והיא, PM, איזושהי סדרת חלוקות שבה הפרמטר שואף לאפס, וצריך להוכיח שהסכום של האומגה i כפול דלתא x i שואף לאפס. אמרתי, אנחנו זקוקים בשביל זה לאיזשהו משפט על פונקציות רציפות שבמציאות אחרת, אני הייתי בקורס הקודם, יש בסמסטר מספר מוגבל של שבועות, בטח בסמסטר מקוצר כמו שהיה לכם, ואנחנו נהגנו שלא להסביר את זה באינפי 1 אלא לדחוף את זה בקטנה באינפי 2. אז פה אני מתכוון לדחוף את זה ממש בקטנה, לומר את המשפט, להתקדם איתו שלהוכיח את זה, כמובן כתיבה של זה נספיק, אבל אני מספיק להיוותר עוד זמן, אולי נחזור טיפה אחורה ונרחיב על המשפט שאני אומר עכשיו. כדי להוכיח את זה, רק שזה לא כזה ארוך מיום שקדם, לאט לאט, נעזר במשפט הבא על פונקציות רציפות. יש למשפט הזה אבא, זה נקרא משפט קנטור. קנטור זה שם של מישהו? קנטם בו כבר? הייתי בקורס מאקים, קנטו, בדידה, לא ראיתם? אה, בסדר, אתם עושים בדידה, עשיתם בלידה, בדידה בלי העוצמות, נכון? בלי הקבוצות האינסופיות והגודל שלהם. כן, אז אולי לא, בדרך כלל רואים אותו שם. שם כאילו הקינג של הקלבוש, כל המשפטים זה קנטו, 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 קנטו. פה זה גם, אני לא רושם אותו ככה כי המשפט שלו מוסך טיפה אחרת, אבל זה תכלס מה שהוא אומר. מה המשפט הבא אומר? אם בואו נעשה אותו מפורשות, והיא F רציפה בקטע AB, ומה המילה הכי יפה בעברית? תהיינה. תהיינה AN ו-BN, נעשה את זה פה כשיכנס לי. מוכנות ב-AB סדרות.
בסדר? אם... בוא נעשה את זה בעזאי. נעשה סדרות כך ש... ההפרש ביניהן שואף לאפס. שימו לב, אני לא אומר ששתיהן, כמו שהדגשנו אתמול, אתמול, שההרצאה הקודמת, אם זה אתמול מבחינתי. זה ששואפות לאפס, ההפרש שואף לאפס לא אומר שכל אחת שואפת למשהו, נכון? מינוס אחד בחזקת n, פחות מינוס אחד בחזקת n, להיכנס לאפס למרות שלא מתכנסו. ההפרש ביניהם שואף לאפס, כלומר זה יותר כללי מלהגיד מתכנסו לאותו גבול. אזי, מה אומר המשפט, מה מיוחד בפונקציה רציפה בקטע סגור? גם ההפרש בין האפים שלהם שואף לאפס. כשהפונקציה הרי לא רציפה, ברור למה זה לא נכון. בוחר פונקציה מגעילה כזאת, יש לה קפיצות, למרות שאין לה נקודות, לא יודע. נגיד פונקציה שבשליליים היא מינוס אחד, בחיוביים זה אחד. בסדר? זה לוקח סדרה של שליליים וחיוביים ששואפת לאפס. אז אם אני שם שליליים וחיוביים, זה כל הזמן אחד מינוס אחד. למרות שמינוס אחד חלקי n ואחד חלקי n למשל, ההפרש ביניהם שואף לאפס, ההפרש בין האפים שלהם הוא תמיד 1 פחות מינוס 1, או משהו כזה. כלומר, זה שהפונקציה לא רציפה עליו זה לא נכון, זה ברור. מה אבל, ומבט ראשון לא רואים את זה, קטע מהותי במשפט, זה שהקטע הוא... הקטע של הקטע? שהקטע הוא סגור. כלומר, אם לוקחים פונקציה רציפה בקטע פתוח, קודם כל, פונקציה רציפה בקטע פתוח זה שקר של הציונים, כן? 1 חלקי x היא רציפה בקטע הפתוח 0 עד 1. אבל כל מה שיוצא לך רציפה, החסומה, השטויות האלה, לא רלוונטי, כן? הקטע המעניין יותר, אם לוקחים פונקציה כאילו שהיא רציפה, וגם חסומה אפילו, אבל בקטע פתוח או במשהו כזה אינסופי, 0 עד אינסוף או משהו כזה, זה לאו דווקא עובד. למרות שלכאורה זה מרגיש מאוד נכון, שוב, רובכם למדתם אינפי אחד או איתי או עם ארז, ואני בעקבות ארז, ואתכם גם בעבר, אוהב מאוד להגדיר את כל הרציפות וכל הדברים בפונקציות בכלל, באמצעות סדרות. אז אתם יודעים מה תכלס אומרת רציפות, כן? מה התכלס של רציפות? התכלס של רציפות הוא שאם סדרה AN שואפת ל-A, אז אפשר לשים את F על שני האגפים. ה-F של AN שואף ל-F של A. זה תכלס ההגדרה של רציפות, בשפת הסדרות. אולי ארז טיפה לכם גם על אפסילון דלתא, אני פחות אוהב את זה אפילו. יותר מחמיר ממנו, מה שנקרא. ואז מה? בואו נשים F כאילו פה ופה, זה גם משאף ל-0. אז מסתבר, שוב, כמו שגם הערנו עכשיו ובסוף השיעור הקודם בעל פה בהקשר מעט שונה, זה שההפרש שואף לאפס לא אומר שכל אחד בנפרד שואף לאן שהוא, לא איזשהו מקום, ולכן זה עלול לתת, במרכאות אתם רוצים, דוגמאות נגדיות, כאשר, שוב, F לא רציפה זה די ברור, אבל גם כאשר הקטע לא סגור. גם כאשר, יש לי, לא יודע, אפילו Fx שווה, לא, X כן, אבל נגיד X בריבוע, X בריבוע, כמו את הקטע אחד עד אינסוף או משהו כזה, אפשר לתת דוגמה לשתי סדרות שההפרש ביניהן שואף לאפס, למרות שההפרש בין האפים שלהם לא שואף לאפס. אז אני אומר, זה משפט לא מובן מאליו. בסדר, הוא דורש כמובן שימוש בזה שהיא רציפה, אבל כשנדבר על הוכחה שלו אם רוצים, מה שלא נספיק כמו שאמרתי כרגע, אבל לא נספיק להרחיב דוגמה של המשפט הזה. הוא דורש התייחסות גם לרציפות כמובן, אבל גם לזה שהקטע סגור. בסדר? מה זה שהקטע סגור? זה אומר שהסדרות הן חסומות וכולי. לא ניכנס כרגע, אבל... אני רוצה לראות לאן הדברים מובילים אותך. תודה. אז אני חושב שנייה למה שרוצים להוכיח. כמו בהוכחה הקודמת של המונוטוניות, בואו נסמן את האומגה I בתור M גדול פחות M קטן. פחות תראה, פה הפונקציה רציפה. לפי אדון ויירשטרס, יש לה מקסימום ומינימום, זה ממש ערכים של הפונקציה בקטע, ולא סתם סוף ואין, מסתורים האלה. אומר, בהמשך לסימוני ההוכחה הקודמת, הסכום אומגה XI שווה לסכום של איזשהו M גדול פחות M קטן. אוקיי? שוב, אני רוצה להראות שהוא שואף לאפס,
שוב, אני רוצה להראות שהעסק רסק פה הוא חסום, בגדול. פעם נלך לרצפה את העסק, ופעם יכול להיות שזה קטן מזה לשוברים, בקטעים אחרים. אני לא יודע מה קורה ביחס ל-M קטן לעומת M גדול, בניגוד למונוטונית. כן, יודע רציפות. שוב, זאת אומרת שיש אשכרה נקודות שנותנות את זה. בוא נרשום את זה. לא, נעשה את זה מעט שונה, בסדר? אז כעת... בין כל התנודות אומגה 1 עד אומגה n, ההפרשים האלו, יש אחת שהיא הגדולה ביותר. בואו נסמן אותה בתור אומגה k. הוא רואה איזשהו אינדקס כלשהו, בסדר? כך הסכום שלנו של האומגות, האינדקס שלו זה i, כן? ראינו שכל המחוברים פה יש שלילים, אז זה מגדיל אחד והם הכל גדל. אם אני מחליף אותו באומגה k, אז אני מקבל משהו גדול יותר. עכשיו זה תמיד אותה אומגה k בכל אחד מהמחוברים, אז אני יכול להוציא אותה החוצה ולקבל כאן אומגה k כפול הסכום של דלתא xi. ופה אני רוצה לומר שני דברים. ביחס א' לסימון שלנו, אומגה k זה ה-m הגדול פחות ה-m הקטן. אפשר לעשות אותו קטן יותר. ומה שגם ראינו פעם שעברה, עקב קיצוצים, למה שהיה הסכום של דלתא xi? ב פחות a. הסכום של דלתא xi הוא פשוט סכום אורכי הקטעים. זה אורך הקטע הגדול. באורך הקטע הגדול, זה b פחות a. בואו שנייה נרשום את זה. אפשר להסביר את המעבר האחרון. זה? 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 כן. רגע, לא סיימתי. אומגה k זה זה, נכון? הסימונים שלנו. ועכשיו זה, אני אומר, זה אורך הקטע. אז זה כפול b פחות a. לא סיימתי. גם מקודם, המונוטונית הבאת המכה הסופית. גם פה הרציפות, או לפחות הרציפות במאז המשפט, יעשו את זה עכשיו. בי פחות A, מספר קבוע. אם לכך ובהתאם, כדי להראות שזה שואף לאפס, מה אני צריך להראות? הדבר הזה שואף לאפס. כלומר, ככל שיש יותר נקודות בחלוקה והפרמטר שואף לאפס, התנודה הכי גדולה הולכת וקטנה. הולכת ושואפת לאפס, וזה מאוד הגיוני. אם הקטע ממש פיצי, אז הפער בין הסופר לאינף הוא פיצי, אבל זה לא תמיד נכון, רציפות היא תנאי מספיק לזה. אם כן, בי פחות איזה קבוע, וכך מספיק להראות ש-MK פחות MK שואף לאפס. עכשיו אני משתמש ברצף. עכשיו, בואו שניה נחזיר מפורשות למה שמתארים, M גדול זה הסופ של F בקטע המתאים, האינדקס פה אחת להיות אחרת, לא I ולא N, אז K, משלנו. ו-M קטן זה האינף שלה. אבל, כיוון שפונקציה רציפה, יודעים שהמספרים האלה לא סתם סופ ואינף, אלה הם ממש מקסימום ומינימום. תודה לוויינשטראס, rest in peace. אנחנו יודעים שקיימות נקודות בקטע הזה. שהערך בהן שווה לזה. אלו מקס ומין, מקס ומוריץ, כלומר, קיימות, איזה שהן AK ו-BK בקטע
בין XK פחות 1 לבין XK כך ש M גדול K זה F של AK ו-M קטן K זה F של BK. לכן, מה בעצם רוצים להראות? שאם הפרמטר של החלוקה שואף לאפס, אז ההפרש בין אלו שואף לאפס. אם גדול פחות אם קטן, זה בפועל F של פחות F של. וזה כבר מרגיש כמו מה שרשמנו פה. פי המשפט שציטטנו פה, של קנטור, צריך להוכיח שההפרש בין AK ל-BK הוא בעצמו שואף לאפס. אז מכיוון ש-F רציפה, גם ההפרש בין התמונות FAK, FBK, יישאף לאפס. ואז אומר ש-MK פחות MK, וזה אומר שהאומגה, שהסכום אומגה שואף לאפס, זה אומר שהיא אינטגרבילית. זאת אומרת, כמה שלבים של מה מספיק להוכיח. הגענו עכשיו לשורה התחתונה, ואתה צריך להוכיח משהו, לא רק להגיד, מספיק לעשות את זה במקום, מספיק לעשות את זה במקום. בוא נעשה את זה במקום. להסביר למה כאשר פרמטר החלוקה שואף לאפס, ההפרש בין AK לבין BK שואף גם הוא לאפס. מכיוון שאני לא יודע באמת מי הנקודה הגדולה יותר מבין השתיים, מי נמצא יותר ימינה על הציר, בואו נסמן בערך מוחלט את ההפרש ביניהם. יודעים, זה משפט הקורס הקודם, כפי שסיכמנו היום כמה פעמים, היה בו כפרצח, אם ורק אם תכלס. משהו שואף לאפס, אז בערך המוחלט הוא גם שואף לאפס? איך מוחלט שוב, כי אני לא יודע אם AK פחות BK זה פלוס או מינוס? אמרו לי אתם, אז למה אני פחות קשה? כי מה באתם? של הרגזים. אז תעשה לעבוד, את גריינד בדרך. למה ההפרש בין AK לבין BK שואף לאפס? What say you? מן הסתם, why does? למה זה שלמה שואף לאפס? גורר שההפרש הזה שואף לאפס. בדיוק. ואיפה שתי הנמצאות? בפנים. סנדוויץ' כזה, אם אתם רוצים. הנקודות AK ו-BK נמצאות שתיהן בין XK לבין XK פחות 1. הן בקטע. ובכן, איפה את הררם? AK ו-BK. נמצאות בקטע פה, ולכן שתיהן נמצאות כאן. בפרט אני יודע שההפרש, אולי, זה מוכר, אותו מספר לא מזוהים. בפרט ההפרש ביניהם לא משנה, דרך אגב, התכלס זה גם נכון ל-AK ו-BK, כן? אבל ההפרש ביניהם קטן שווה מההפרש בין XK ל-XK פחות 1. שוב, אני לא יודע מי פלוס מי מינוס, אז אני שם ערך מוחלט כאילו. אולי דווקא BK זה נקודה שמאלית. מה יש לנו כאן? קטן שווה מ-XK פחות XK פחות 1, וכמובן שזה גדול שווה 0. כלומר, זה ממש איזו שורה אחת ארוכה שלי מה לעבוד. Ctrl C, Ctrl V, XK פחות XK פחות 1, לזה קראנו דלתא K. וזה קטן שווה מאדון למדה, כי למדה שוב הוא הדלתא המקסימלי. בין כל הקטעים והחלוקה, זה אורך הקטע הכי גדול. סנדוויץ', עוד פעם. אם למדה שואף לאפס, גם ההפרש שלנו יישאף לאפס.
ואם מישהו ממש רוצה להשקיע, אז הערך המוחלט שואף לאפס, ולכן גם הדבר עצמו. לא, לסיכום אני אוהב. אני נדרש. שאלות מהכיתה לא הוכחה זו, חברים. יש להם מסיבה בבית. מישהו משהו? אוקיי. אז בזמן שנותר אני כן רוצה טיפה להתעכב. יש לנו מפסס שהוא יותר חשוב מזה. על התכונה הזו של... קראנו למשפט קנטור. ואני קורא לזה רציפות במידה שווה וראשי תיבות רבש. מה חושב שמשהו בצער? מה זה רציפות במידה שווה? אז תהי F פונקציה המוגדרת באיזשהו קבוצה קבוצה A, לא? כמובן הכל מסורי ראשים, אבל לאו דווקא קטע סגור, זה מה שרוצה להדגיש פה. תכל'ס לפעמים לאו דווקא קטע, בדרך כלל מגדירים את זה איזשהו קטע. אנחנו אומרים ש-F רציפה במידה שווה בקטע בקבוצה A. אם אפשר לעשות את זה לאפסילון, אני לא רוצה, להם סדרות. לכל שתי סדרות AN ו-BN והקבוצה A מתקיים שאם ההפרש ביניהם שואף לאפס, אז ההפרש בין התמונות שלהם שואף לאפס. מה בעצם אומר משפט קנטור? משפט קנטור אומר שפונקציה רציפה בקטע סגור היא גם רציפה במידה שווה, אבל זה נקרא יוניפורמלי. כך משפט קנטור אומר אם F רציפה בקטע סגור אז היא רציפה שם במידה שווה. הכיוון ההפוך, דרך אגב, פה כבר מעניין בנקודות לקראת הסוף, הכיוון ההפוך תמיד נכון. כלומר, אם F רציפה במידה שווה, גם אם זה קטע פתוח או משהו אינסופי או וואטאבר, היא כן תהיה רציפה. אם זה עובד לכל שתי סדרות, זה עובד לסדרה ספציפית שאחת מהן קבועה. אבל שוב, ברגע ש-BN למשל היא סדרה קבועה, כל הזמן איזה L או מה שלא סיימנו, סימנו שם, דרך הכל מקודם, זה הגדרה של רציפות. מ-L פחות L שואף ל-0. אז FAN פחות FL שואף ל-0. כלומר, רציפות במידה שווה גוררת די בקלות רציפות, תמיד כיוון ההפוך תמיד נכון אם F רציפה במידה שווה, לא משנה באיזה קבוצה, אז היא רציפה. הכיוון של קנטור לא בהכרח נכון, בקטע לא סגור. לא סגור. רציפות לא בהכרח גוררת את התכונה הקסומה הזו של רציפות במידה שווה. בואו לסיום השיעור. תן דוגמה אחת כזאת.
ונסגור את הפינה. תקן תור עצמו ודיונים נוספים על זה. לא נדון. למשל, זו הדוגמה שלי בראש, כמובן 1001 דוגמאות נוספות. fx שווה x בריבוע, בקטע, איזה מספר אתם אוהבים? 3? לא שמעתי. לא כזה משנה, העיקר שזה עד אינסוף. העיקר שזה עד אינסוף? ואני רוצה להסתכל בסדרות הבאות. יש לי יותר מדוגמה אחת בראש סדרות שדופקות את זה, אבל זו הדוגמה נראה לי פשוטה ביותר. an זה n ועוד 1 חלקי n, ו-bn זה פשוט n. כמובן תיקחו n החל מ-3 או משהו בתוך הקטע. עכשיו אתם רואים שהסדרות האלו, כל אחת מהן בנפרד לא מתכנסת. בכלל, שואפת לאינסוף. וזה הפער בין הרציפות השווה לרציפות. היא דורשת יותר מהרציפות. הרציפות בין הסדרות מתכנסות. אם n שואפת ל-l, אז fn שואף ל-fl. הרציפות במידה שווה דורשת שכל שתי סדרות שההפרש ביניהן שואף לאפס, ביניהן, גם אם הן עצמן, כל אחת בנפרד, לא מתכנסת, ההפרש בין אפים גם ישאף לאפס. אז פה יושב הפער בדרך כלל בין רבמש לבין רציפות סתם. גם סדרות שלא מתכנסות, אמרו לי, יפה, וההפרש ביניהן שואף לאפס, אז באמת כך, ההפרש בין an לבין bn זה 1 חלקי n וזה שואף לאפס, אבל כמו שאתם בלוח הזה, שוב בזה נסיים היום. למה שואף ההפרש בין האפים של הפונקציות האלו, של הסדרות האלו, תיוזמי? אין סוף. לא לשתיים. לא, לא לאפס, זה מה שחשוב. כמו שאני נרשום את זה. אפשר גם להביא דוגמה של אין סוף, אני מאמין. בואו נכנס כרגע. f של n פחות f של bn n ועוד 1 חלקי n בריבוע פחות n בריבוע כפל מקוצר כמו 2 ו1 חלקי n בריבוע וזה 2 ועוד 1 חלקי n בריבוע זה לא שואף ל-0, כי שואף ל-2 ואז אף על פי שהפונקציה fx בריבוע f של x שווה x בריבוע היא רציפה די חמודה, כן? אחרי קבועה ו-x נראה לי x בריבוע זה הבא בתור ברשימת הפונקציות החמודות ever היא לא רציפה עמידה, שווה. שימו לב שאתה מדבר באריכות על התכונה הזו כמשהו בפני עצמו. מה זה בעצם אומר גיאומטרית, סוג של פונקציה איכשהו היה? השתנות של החסומה או משהו כזה, לאורך הקטע. ואם יש משפטים נוספים, האם יש משהו שהפונקציה מקיימת שכן גורר שהיא רבמש, ולא רק פרק כזה של לכל שתי סדרות, לכל עם שתי דברים זה קשה? התשובה היא שכן, בעל פה מאוד אני אגיד, זה מאוד לא חשוב לנו. אם הנגזרת חסומה, אז הפונקציה אמורה להיות רציפה עמידה שווה. אבל לא כל פונקציה שנגזרת, כן? זה נושא שיכול להיות שוב בקורס הקודם, הרצאה 2 בכיף, נדבר עליו, אבל נסגר את הסילבוסים שלנו, מה אנחנו רוצים להספיק כדי לקרב אתכם אל הארגזים בצעד וחצי, אז אנחנו מוותרים על הנושא הזה, ויש לנו פה דקות, הערנו עליו בקצרה רבה. טוב, זמן תם, כמה טוב ואיזה כיף. יש למישהו מאנשי הזום שאלות? מי שסוגר את הזום? יש מישהו מהכיתה שאלות? אז אתם שמורים צריכים לתת לבריאים זה מה שחשוב. מכל אחרי שורה אנחנו נפגש מחר.